פרק זין. כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונשל גויים רבים מפניך, החיתי והגרגשי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי, שבעה גויים רבים ועצומים ממכה. ונתנם אדוני אלוהיך לפניך והכיתם, החרם תחרים אותם, לא תכרות להם ברית ולא תחונם. ולא תתחתן בם, ביתך לא תיתן לו לבנו, וביתו לא תיקח לבנך. כי יסיר את בנך מאחרי, ועבדו אלוהים אחרים, וחרה אף אדוני בכם, והשמידך מהר. כי אם כה תעשו להם, מזבחותיהם תיטוצו, מצבותם תשברו, ואשריהם תגדעון, ופסיליהם תשרפון באש. כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, בך בחר אדוני אלוהיך להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. כי מאהבת אדוני אתכם ומשומרו את השבועה אשר נשבע לאבותיכם, הוציא אדוני אתכם ביד חזקה, ויפדך מבית עבדים מיד פרעו מלך מצרים. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד לאוהביו, ולשומרי מצוותיו לאלף דור, ומשלם לשונאיו אל פניו להאבידו, לא יאחר לשונאו, אל פניו ישלם לו. ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. פרשת עקב, ספר דברים, פרק זין, פסוק י' ב'. והיה, עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. ואהבך וברכך והרבך, וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך ותירושך ויצהרך, שגר אלפיך ועשתרות צונך, על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובהמתך. והסיר אדוני ממך כל חולי, וכל מדווה מצרים הרעים, אשר ידעת, לא ישימם בך, ונתנם בכל שונאיך. ואכלת את כל העמים, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תחוס עיניך עליהם, ולא תעבוד את אלוהיהם, כי מוקש הוא לך. כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל להורישם? לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה אדוני אלוהיך לפרעו ולכל מצרים, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים, והיד החזקה והזרוע הנטויה, אשר הוציאך אדוני אלוהיך, כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. וגם את הצרעה ישלח אדוני אלוהיך בם, עד אבוד הנשארים והנסתרים מפניך. לא תערוץ מפניהם, כי אדוני אלוהיך בקרבך, אל גדול ונורא. ונשל אדוני אלוהיך את הגויים האל מפניך, מעט מעט, לא תוכל קלותם מהר, פן תרבה עליך חיית השדה. ונתנם אדוני אלוהיך לפניך, והמם מהומה גדולה עד איש המדם. ונתן מלכיהם בידיך, והאבדת את שמם מתחת השמיים, לא יתייצב איש בפניך עד השמידך אותם. פסילי אלוהיהם תשרפום באש, לא תחמוד כסף וזהב עליהם ולקחת לך.
פן תבקש בו, כי תועבת אדוני אלוהיך הוא, ולא תביא תועבה אל ביתך, והיית חרם כמוהו, שקץ תשקצנו, ותעב תתעבנו, כי חרם הוא.